נגיד יש איזה שהם פיזיקאים, והם רוצים למדוד איזשהו גודל פיזיקלי שקשור לפרפר הקוונטי. נגיד הם רוצים למדוד מה הצבע של הפרפר. אז הם ישתמשו באיזשהו אופרטור, שאני אסמן אותו ככה. והאופרטור הוא בעצם מודד גדלים פיזיקליים. איך הוא עושה את זה? בעצם כל תוצאת ניסוי אפשרית היא ערך עצמי של האופרטור. הוקטור העצמי המתאים זה המצב הפיזיקלי המתאים. אז בעצם אם אומגה זה תוצאת ניסוי אפשרית, אז הוקטור העצמי הזה זה המצב הפיזיקלי המתאים. אוקיי. עכשיו, מה שאני רוצה להתעסק בו עכשיו זה משהו שקוראים לו בעיית הניוון. שזה בעצם אומר, בעצם יש לנו, אוקיי, איך אני מגדירה וקטורים עצמיים וערכים עצמיים של האופרטור? ככה, פשוט אלגברה ליניארית. אוקיי. עכשיו, מה זה אומר שיש ניוון? זה אומר שבעצם לערך עצמי אומגה יש כמה וקטורים עצמיים מתאימים. נגיד שיש 2, אז אומגה 1 ואומגה 2 זה שני וקטורים עצמיים שמתאימים למדידה אומגה. זאת אומרת, נגיד אני מודדת פרפר כחול, אז יכול להיות לי פרפר כחול עם כנפיים עגולות, ויכול להיות לי פרפר כחול עם כנפיים מאוייניות. אז בעצם למדידה כחול יש שני מצבים פיזיקליים אפשריים. אוקיי, עכשיו פעם היו לי המון פרפרים, לא רק כחולים. ברגע שמדדתי פרפר כחול, לא מדדתי עדיין את הסוג של הפרפר, אבל מדדתי שהוא כחול. וברגע שמדדתי שהפרפר כחול, יש לי עכשיו בעצם כל המצבים הפיזיקליים האפשריים של פרפר קרסו לשני מצבים האלה. שההסתברות לקבל אותם היא סך הכל היא החיבור של ההסתברות להיות במצב פרפר עגול ומצב פרפר מאוין. אז PW זה זה. אוקיי, עכשיו מאלגברה אנחנו זוכרים ש-Z צמוד כפול Z זה Z בריבוע, זה מספר מורכב. אז נשתמש בזה עכשיו, ובעצם נכתוב את זה. אז יש לנו אומגה 1 קסאי עולה הפוך. כן, קודם את הצמוד, למרות שאני לא בטוחה שזה משנה. אולי זה משנה. תכף נראה אם זה משנה. אומגה 1 קסאי קסאי אומגה 1. אמרתי שאני אעשה, אוקיי, אמרתי ואז עשיתי בדיוק ההפך. קסאי אומגה 1
אומגה 1 קסאי, ועוד קסאי אומגה 2, אומגה 2 קסאי. עכשיו מה שאני אעשה זה נוציא את קסאי. לא רוצים את קסאי. נוציא את קסאי משני הצדדים. לא בא לנו שום קסאי. אז אומגה 1, אומגה 1, אומגה 2, אומגה 2 קסאי. אוקיי, עכשיו אפשר באמת לראות שאם אני אכפיל את זה, אני אקבל בחזרה את הביטוי שהיה לי פה. אני לא אראה את זה. אוקיי, עכשיו הדבר הזה, אני קוראת לו PyW, הוא האופרטור הטלה שלי. אז PyW שווה אומגה 1, אומגה 1 ועוד אומגה 2, אומגה 2 זה אופרטור הטלה. מה הוא עושה? נגיד הייתי באיזשהו מצב, נגיד שהייתי במצב הפיזיקלי פרפר, ועכשיו אני רוצה לדעת מה ההסתברות למדוד פרפר כחול. אז מה שאני אעשה זה מה שאני יכולה לעשות זה פשוט להטיל את המצב הפיזיקלי שלי על מרחב המצבים של פרפרים כחולים. שזה בעצם אומר שבמקום לכתוב את זה, אני עכשיו אכתוב PW שווה קסאי PW קסאי. וזאת עכשיו ההסתברות שלי להיות פרפר כחול. טוב, אז זאת ההסתברות שלי להיות פרפר כחול. עכשיו נגיד איך אני מתארת את המצב אחרי שהאופרטור שמדד צבע, זה האופרטור שמדד את הצבע של הפרפר. עכשיו, איך אני מתארת את המצב אחרי שמדדתי צבע W? בעצם מה שאני רוצה לעשות זה ברגע שמדדתי צבע W, כל המצבים האחרים שיכלו להיות לי, נגיד פרפר אדום, פרפר כחול, פרפר ירוק. אוי, איפה הסגול שלי? כל המצבים האלה קורסים רק למצב הזה, שהמצב הזה מורכב מהשני וקטורים העצמיים האלה. אז עכשיו ברגע שמדדתי W, כל המצב הפיזיקלי שלי מתואר על ידי ההטלה של המצב הפיזיקלי שהיה קודם על המרחב של להיות פרפר כחול. אז זה עכשיו ככה. אוקיי, כמו מה זה נראה? זה נראה כמו צירוף ליניארי. הרכיבים האלה, אומגה 1 קסאי, אומגה 2 קסאי, זה המקדמים של הצירוף הליניארי. זה בעצם פשוט ההיטל של
המצב הפיזיקלי שלנו על מרחב המצבים של להיות במצב של מדדנו אומגה. כלומר, להיות פרפר כחול. לא בא לי להגיד יותר פרפר כחול. אוקיי. עכשיו, זה מה שקורה במקרה הדיסקרטי. במקרה הדיסקרטי, ברגע שעשינו מדידה כלשהי, קיבלנו מצב חדש, xi ניו, זה ה-xi ניו שלנו. אוקיי, אז עכשיו במקרה הרציף, אני כבר לא פרפר כחול, אני חוזרת להיות פרפר רגיל. אז אני איזשהו מצב קוונטי xi, ואין לי עדיין שום צבע מוגדר. עכשיו, נגיד, אוקיי, נמאס לנו מכחול, אז עכשיו אנחנו נמדוד, עכשיו אנחנו רוצים לדעת מה ההסתברות להיות מצב, להיות פרפר. איזה פרפר? נגיד פרפר ורוד. אז אני צריכה ורוד. אוקיי. אז נגיד שאומגה זה בעצם הפרפר הוורוד הכי אידיאלי שיכול להיות, זה פרפר ורוד כזה. ואנחנו שמים את צורות של הכנפיים בצד, כרגע אכפת לנו רק מלהיות ורוד. אז בעצם הביטוי הזה אומר לנו מה ההיטל של המצב הפיזיקלי שלנו על מצב ורוד אידיאלי. אז זה אומר לנו עד כמה אנחנו במצב הוורוד שהמדידה שלו זה אומגה. שאומגה זאת התוצאת מדידה שלו. אוקיי, אז זאת בעצם הפונקציית גל. היא מתארת כמה המצב הפיזיקלי שיש לי קרוב למצב הפיזיקלי שהערך העצמי מודד. עכשיו אנחנו יודעים שצפיפות הסתברות זה כזה דבר. נגיד שאנחנו יודעים את זה. אם אנחנו לא יודעים את זה אז פשוט נקבל את זה כרגע. ועכשיו מה אני עושה אם אני רוצה למדוד מה ההסתברות שלי להיות בין מצב של פרפר ורוד למצב של פרפר קצת פחות ורוד. אז איך שעושים את זה, זה ככה, P D אומגה שווה צפיפות הסתברות כפול D אומגה. וזהו, רק עוד דבר אחד. בעצם כשאני מודדת את ההסתברות PW להיות במצב אומגה, אני בעצם מודדת מתי xi שלי נמצא במצב עצמי ספציפי כלשהו, והמדידה הזאת קוראים לה קריסה של פונקציית הגל. אז ריקאפ, הפונקציית גל שלי זה הדבר הזה. היא אומרת לי כמה המצב הפיזיקלי קרוב ללהיות המצב האידיאלי, כי זה בעצם נותן לי את ההיטל של המצב הפיזיקלי על המצב האידיאלי, כי הרי אמרנו במקרה הבדיד שיש לנו מרחב של המצבים האלה. אז זה שוב מה שאני עושה, אני בעצם מטילה את המצב הפיזיקלי על הערך מדידה שלי. אז זאת הפונקציית גל, ובשביל למדוד וכשאני מודדת את ההסתברות
כשאני סתם פרפר, להיות פרפר ספציפי אומגה, אז המדידה הזאת קוראים לה קריסה של הפונקציית קל. וזהו.